שיני, שיני לא נקרא. שלום ילד, מה שלומך? אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל אחד, שמעון בר יוחאי, קח אותו, קח אותו. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אברהם אבינו עליו השלום, זרח אורו. כמו שנקרא בהפטרה בעזרת השם, מי העיר ממזרח, צדק יקראהו לרגלו. אברהם אבינו בא מהמזרח ונולד בכוכב צדק, ואמר שהוא לא יולד, כי כוכב צדק היה במזרח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מי שם את כוכב צדק במזרח? אני. עד הוקים נעלה במזרח, הוקים נעלה במערב, מה אתה דואג? ואברהם אינו מוליד, אבל אברהם מוליד. ולכן, תראה בפרשה הבאה, או גם לקראת הפרשה הזאת צופה, שמה נתבשר שהעתיד להביא את יצחק אבינו עליו השלום. אז אמר לו, לך לך מארצך, מולדתך, בית אביך. למה כפי לשון? ארצך, מולדתך, בית אביך. זוהר הקדוש כותב שיש לכל אחד מאיתנו נפש, רוח, נשמה. אמנם נשמה לא תבוא אלא למי שהוא עוסק בתורה כל יום. ברוך השם, אתם לומדים תורה כל יום, אבל לא כולם זוכים. אז איך אתה אומר כל אחד יש לו? אומר רבנו הרי מפרש שגם בנפש עצמה יש שלושה חלקים. היא עצמה נתחלקת לשלושה חלקים. נפש זה נפש, רוח זה נפש, נשמה זה נפש. ומה התפקידים שלהם? הוא מבאר אותם. הנפש היא קשורה עם הגוף עצמו. כמו שהפסוק אומר, כי אדם הוא הנפש. וממנה בא כל מיני טבעים ותכונות שיש לו לאדם. זה אוהב חמוץ, זה אוהב מתוק, זה אוהב חריף, זה אוהב אני יודע מה. לכן זה הדרך. זה אוהב פיתה שרופה, זה אוהב פיתה כמעט לא אפויה. כל אחד יש לו איזה תכונה מסוימת. זה יקרא נפש. רוח זה יותר עניינים רוחניים, לאו דווקא בקדושה. יכול להיות רופא, יכול להיות מדען, יכול להיות, אני יודע מה, פסיכולוג, וכן על זה הדרך. מקצועות ומקצועות שונים. זה יקרא רוח. הרב יש יותר גבוה מהכל, נשמה, חלק אלוה ממעל. זה בא, עוסק בתורה ומבין את התורה הקדושה. וכנגד שלושתם, אמר לו לאברהם אבינו, מה הקשר עכשיו? הוא מודיע לו את זה. ידוע רבותיי, יש הבדל גדול בין נשמה של מי שיושב בארץ ישראל למי שיושב בחוץ על הארץ. בארץ ישראל יש לו נשמה מקום גבוה. חוץ על הארץ, אז בארץ ישראל יקרא בן, חוץ על הארץ זה נקרא עבד, מעולמות היותר תחתונים, בריאה, יצירה, עשייה. זה הטעם, כותב רבנו אברהם אזולאי, שבחוץ לארץ עם שיושב צריך לעשות שני ימים טובים של גלויות. שבת, שבת לא צריך, כי שבת, שבת מודים. שבת יש לו, זה ששת ימים
עשה השם את השמיים ואת הארץ, ויאמר שביהי שבת ההיא נפש. אז זה של הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו אומרים? ברוך אתה השם מקדש השבת. אתה מקדש השבת. אבל חגים תלוי בנו. ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. לא והזמנים. אתה יודע, הרבה אנשים טועים. היום השפה ברחוב, שפה מקולקלת. והזמנים, יש שם דגש ושווה נע. לכן צריך לומר, והזמנים. לא יצא ידי חובה אם אמר והזמנים. אז אם כן, כמו שמע, ואמרתי לך, שאומרים שמע ישראל. הוא מדבר, הוא אומר הלכות, ולא מדקדק במילה הראשונה. צריך לומר שמע ישראל. אם לא, לא קיים את המצווה כהוגן. קרא ולא דקדק באותיותיה. אז אם כן, איפה? חגים זה תלוי בנו. לכן בחג הזוהר אומר, כך קראנו לא מזמן, בסוכות, שאדם צריך להזמין עניים על שולחנו. למה? כיוון שהחג זה שלו. שמחת בחגיך. ואם לא מזמין עניים, מצב שלו לא טוב. אבל בשבת לא חייב להזמין עניים כמו בחול, כמו בחגים. כיוון ששבת זה של הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו אומרים בלילה? די סעודתה דחקה על תפוחים קדישים. של שדה התפוחים הקדושים, זה הנשמות, זה של הקדוש ברוך הוא. וכן בבוקר עתיקה קדישה, זה הקדוש ברוך הוא, שהוא היה ראשון לכל ראשונים. אחר כך, אחרי הצהריים, זהיר אנפין, מלכה קדישה, אז אנחנו אוכלים מהשולחן של הקדוש ברוך הוא. אבל בחגים אנחנו אוכלים משלנו, ואתה צריך לכבד את החג. וצריך ככן להביא עניים, להאכיל אותם על שולחנך. אין לך, לא מצאת, או אי אפשר, תן לו מנה. גם זה אי אפשר, תן לו כסף לפני החג לעני, שיהיה לו מה לשמוח. שמחת בחגיך, אתה ובנך, ומה אמר, מצד שני כתב, לגר, ליתום ולאלמנה שבשעריך. אתה משמח ארבע שלי, אני משמח ארבע שלך. אז חגים זה שלנו. כמה זה שלנו? אם הוא בארץ ישראל, יש לו נשמה גבוהה, הוא יכול להשיג את המעלה של היום טוב ביום אחד, 24 שעות. אבל בחוץ לארץ, יהיה גדול שבגדולים, לא יעזור לו. שם יש נשמה מבחינת אמה, שפחה, והוא לא יכול להשיג את האור, אלא אם כן יעשה יומיים. זה הטעם בחוץ לארץ, צריכים לעשות שני ימים יום טוב. אלא אם כן הוא נסע ויש לו משפחה פה ועל דעת לחזור, זה דין אחר, יש לו מצב אחר. לכן אמר לו, עד עכשיו אתה היית, היה לך נשמה מצד החוצה לארץ. איפה היה אברהם? ברוך כסדים, זה צפון עיראק, שם היה. ועכשיו הוא בא לארץ ישראל, אם כן, תעזוב את הנשמה הזאת, תיקח נשמה אחרת. עכשיו, לא רק זה, בראשית חוכמה הביא בשם הזוהר, שגם המלאכים המלווים את האדם, הרי לכל אחד מאיתנו, יש לו שני מלאכים שומרים עליו, שנאמר, כי מלאכיו יצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. אז יש לו שני מלאכים מלווים אותו. המלאכים של חוץ לארץ, מלאכי חול. אבל מלאכים של ארץ ישראל הם קודש. ואיפה תראה? יעקב אבינו, עוד מעט, עוד שתי פרשות נקרא, איך שיצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. מה הוא רואה? היה חלום, סולם, מוצב ארצה. מלאכי אלוהים עולים ויורדים. כמה ביאורים נאמר במדרש, מה זה עולים, יורדים. אבל הפשט, עולים מלאכי ארץ ישראל עלו, מלאכי חוץ לארץ ירדו ללוות אותו. ואיך תדע? בסוף הפרשה, מיעקב הלך את יעקב ויפגעו בו מלאכי אלוהים. ואמר יעקב כאשר העם, מחנה אלוהים זה. ויקרא שם המקום מחניים. מה קרה שאמר זה?
אלא עד כעת 20 שנה היו איתו המלאכים של בבל, אלה מלאכי חול. עכשיו הוא רואה את המלאכים של ארץ ישראל שהם פוגשים אותו. אז אמר, עכשיו הנה מלאכים קדושים שהם קודש. מלאכי אלוהים זה, מכאן גם ילמד כמה מעלה לשבת בארץ ישראל. כל רגע, כל שעה, כל יום. השם יזכנו לאורך ימים ושנים. תראה הרשש עליו השלום. היה נותן צדקה בלילות, בעיקר בלילות שישי, 34 פירוטות. יש את התפילה שלו מודפסת בסידור שלו, נקרא מעשה הצדקה. מעשה כל אחד יכול לעשות את זה. שם לשם ייחוד, לא תאמץ את תיבה וכרם, לא תקפוץ ידיך וכו', פתוח תפתח, כמה לא תעשה וכמה עשה יש. אחרי זה נותן כל פרוטה ופרוטה היה אומר לאיזה צורך. זה כדי לזכות לנפש רוח נשמה מעולם יותר גבוה. זה בשביל שיהיה לי בנים שיהיו עובדי השם ושומרי מצוות. זה בשביל שהבנים שלי יגדלו ויזכו למצוא קלות נאות והגונות ויקימו בתים נאמנים בישראל. וכן על זה הדרך. כל פרוטה יש שם איזו בקשה. אחת הפרוטות בעד כל אלה שמחזיקים אותנו ועוזרים לנו ללמוד תורה, אחרי זה כותב שם גם, יש עוד תפילה אחת, שיהיה לנו פרנסה מידך מלאה, הרחבה, כך לשונו, עשירה והפתוחה, ואל תצריכנו לידי מתון ובשר ודם ולא ידי הלוואתם, ואל תצריכנו לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ. היום אנשים מוכנים, משלמים כל הון שבעולם, לטוס, רק לעלות למטוס, כמו ילדים קטנים, אוהבים צעצועים. הוא היה נותן פרוטה שלא יצטרך לצאת מהארץ, להתקיים בו. מרגע שהגיע לארץ ישראל, עד יום מותו, צחה היה פה בירושלים עיר הקודש. אז תאר לך כמה מעלה של ארץ ישראל היא חשובה מאוד. עוד אמרו, היה מעשה עם רבנו הארי עליו השלום, היה לו תלמיד בשם רבי יעקב אבולעפיה. במשפחת אבולעפיה הם היו ותיקים מאות רבות בשנים, עוד בזמן הרמה, רמה בהה. רבנו מאיר הלוי הוא היה אבולעפיה, ראש המשפחה. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל היה בדברו. אז היה רבי יעקב אבולעפיה עליו השלום, הוא תלמיד של רבנו הארי. הוא נסע למצרים. יש אומרים, הסיבה הייתה, שאני לא יודע אם זה אותו אחד, כנראה שזה אותו אחד, שהוא אמר לו שיש לו בת זוג שם במצרים, נסע, היה איתה איזה כמה חודשים, לא עליכם, נפטרה לו. אחר כך חמיב היה עשיר גדול, נתן לו הרבה ממון ובית והכל. אחרי זה אמר לו, תעשה תורה, קח את כל הכסף, הוא לא יכול, הוא עומד, יושב מולו, נזכר מהבת היקרה הזאת, נתן לו הכל ויצא, נסע. קיצור, נסע בדרך מדבר, ממצרים לכאן, דרך מדבר סיני. עבר במדבר סיני, והנה, לן שמה בלילה, וראה מחזה מזעזע, רואה פתאום, והנה, יש שמה אנשים, לוקחים קבוצה של אנשים, איזה 3-4 פרות, לוקחים אותם, והפרות האלה חורשות באדמה. ואיזה עבודה קשה, עבודת פרך, חורשות לעומק ועוד ועוד, ומעבידים אותם כמעט כמה שעות, בלי מנוחה, לא מים, לא שתייה, לא אוכל, לא כלום. אחרי זה, ומכים אותם מכות נוראות. אחרי זה, גמרו לעבוד, לקחו אותם, העלו אותם באש, שורפים אותם, את הפרות האלה, חיים. מה זה, דאעש הגיע לפה, לא ידע מה קרה כאן. והנה, אלה, אחרי שנהיו אפר, עוד פעם אוספים אותם ועושים אותם פרות, ועוד פעם עובדים בהם. הוא ראה כך, לא יכל לסבול. תעורר, קם, ראה את הפרות מולו, אמר להם, תגידו לי, אתם
מה אתם, רוחות, שדים? אלה האנשים האלה הם בני אדם? אמרו לו, לא, מה אתה מדבר? הם באו מהעולם העליון. אמר להם, מה זה מעולם העליון? הם נשמות של יהודים, הם הפרות האלה. מאיפה? אמר, הם עברו שהיו מגלחים, כמו היום בעוונות הרבים, מי יכול לדבר? מגלחים את פאות הראש. והפסוק אומר, ופאת ראשך, ולא לא תקיף פאת ראשך. ופאת ראשך, פר, ולא תקיף, ואף תף. אז זה אותיות, ראשי תיבות, פרות. ותעשה טובה. אמר להם, אז מה זה העבודה הזאת? אמרו, כך נגזר עליהם. שיהיו פרות ויהיו חורשות, בגלל שהם לא השאירו, גילחו את כל הפאות לחלוטין, מחקו אותם. אמר להם, ויש לכם איזו תקנה? אמרו, אנחנו לא, אנחנו בכוונה באנו פה, שמענו שאתה פה ואתה תלמיד של רבנו הארי. תלך לרבנו הארי, אולי יתפלל עלינו וינצלו מהעונש הנורא הזה. טוב, הוא היה בוכה וצער גדול, מה ראה? את המחזה, זה היה מחזה, עשה לו טראומה קשה מאוד. הגיע לצפת, אז רבנו הארי קיבל אותו בכבוד, באהבה. אמר לו, מה ראית? אמר לו, כך וכך, הרב יודע. אז אמר לו, כך וכך היה. אמר, תדע, אלה נשמות מגולגלות, והסיבה שאתה ראית אותם, הם שייכים לשורש נשמתך. כל אחד יש לו איזה ענף שממנו הנשמה שלו באה. אז הוא בא מאותו שורש, ומאותו שורש היו אלה שהיו בדורות שעברו, חטאו מה שחטאו, הביאו אותם לכאן, בכוונה יצא מהשמיים, אמר לו, תעשה, אתה שייך להם יותר מכל אחד אחר, תפילה שלך תעזור יותר ויותר. נתן לו איזה תיקון שיעשה בשבילם, תפילות ותעניות וכו', ועד שתיקן אותם והביא אותם אל מקומם. באו אליו בחלום ואמרו לו, תנוח דעתך כשם שהנחת את דעתנו. זה המלך לך מארצך. תמיד האדם שעושה מצוות, הוא לא עושה רק בשבילו, אלא בשביל כל הנשמות ששייכות לשורש נשמתו. מדוע? אם יש לו בנשמה שלו מישהו מהמשפחה שלה, של הנשמה, לא שלה, הביולוגי שלו, אלא מצד הנשמה שלו, אחת שעשתה איזה אבון או קלקול או קלקלה ונפגמה, עכשיו גם הוא נפגם. אנחנו לא כך אומרים ביום הכיפורים על בעל חטא, חייבנו גלגול, וזה על אלה שבאים שורש נפשנו, רוחנו, נשמתנו וכו'. אז אמר, לא תדע, אתה באת לתקן את מה שהם צריכים היו לתקן ולא הספיקו לתקן, לכן עכשיו נגזר עליו מה שנגזר, ולכן הוא ראה את המחזה הזה. עוד היה כאן בשכונה הזאת לפני 100 שנה, היה גאון השדה, רבנו שאול דבק הכהן עליו השלום, זכותו תגן עלינו. ידוע היה באמצע ימיו חלה בעיניים, אמרו לו, יש איזה רופא, מחשמו וזכרו, בני ישמעאל, יובדו כולם מתחת השמיים. זה בעיר העתיקה, והוא מומחה גדול. תלך אליו, והוא ירפא לו את העיניים. זה הרשע הזה, מחשמו, היה מחשף גדול, ידע שזה נשמה קדושה מאוד, ואדם גדול, שם לו איזה תרופה וסימא לו את העיניים. אז הוא לא ידע מה עושים, תיעץ פה, תיעץ שם. אמרו לו, יש רופא גדול באוסטריה, תיסע לווינה, ושם בווינה הוא ירפא אותך. היה פה בירושלים בזמנו הגאון, תלמידו של חתם סופר, רבנו עקיבא יוסף שלזינגר, בעל שו"ת לב העברי, היה איש חריף מאוד. אמר, לא, לא, אל תלך, כך נגזר בשמיים, תשאר פה, אל תפחד, אתה בן כה יודע את התורה בעל פה, אתה לא צריך ספר. והיה יודע כל תורת הקבלה, ולא רק זה, תורת הפשט והקבלה, הכל כמו שיר השירים. סיפר לי מור אבי, שהוא בא פה לארץ פעם ראשונה, פגש אותו, כאן בשכונה
בתוך השוק של בוכרי, אם הוא היה גר, נכנס אצלו, אז מור אבי קשה לו איזו קושייה, התחיל ללמוד כוונה, בתחילת לימודו. קשה לו קושייה, מה לא טוב. לך תביא לי פה, הנה יש בארון ספר דברי שלום, נכד הרשש. תפתח לי דף מ"ו. הלך, המור אבי התחיל לדפדף בדפים, הוא היה מאוד זריז, רבי שאול דווק, ואין לו סבלנות הרבה. חטף את הספר מידו, כך אמר לי. והוא היה סוגי נאור, אמר איזה דף זה, למדלת, הפך, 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 בדיוק, אומר, הצביע לי שם בעמוד, אמר לי, הנה תקרא פה את הלשון, והוא אומר לו את זה בעל פה, אבל תקרא בספר, שתאמין לי. אומר, איך שמת אצבע בדיוק במקום שהיה כתוב התירוץ. אומר, ואז ידע ראה מה זה מעלתו, כמה איש קדוש, איש אלוקים קדוש. זה היה מעשה, זה שמעתי מפי רבי יעקב דווק. זוכרים את רבי יעקב דווק? היה פה, במוסייף, היה לפני עשרות שנים, נותן שיעורים בין מנחה לערבית, דרשן גדול היה. תמיד חכם, צדיק, יראה אלוקים, גם בעל חסדים, מצוות וכו'. אז סיפר לי רבי יעקב דווק יום אחד. סיפר איך הוא ראה, שב, שב פה, שב, שם, שב, אין דבר. הוא סיפר לו, אין זכות קדימה פה. סיפר לו איך שהוא ראה שמור אבי הגיע בפעם הראשונה. אומר, היה ככה באיזה צניעות, ענבה. אמר לו, פה הרב נמצא כאן וזה, אמר לו, כן. אז נכנס, ורבי שאול שמע, אמר לו, בוא, אני מחכה לך. זה זמן רב, עידן ועידנים, אני מחפש אותך. טוב? וישב לידו והתחיל ללמוד איתו. אז סיפר לי רבי יעקב דווק שבין הימים, יום אחד קיבל רבי יעקב דווק מכתב ממצרים. בני משפחתו, הוא היה רבי יעקב דווק, היה במצרים. הוא לא מאותה משפחה של רבי שאול, אבל גם זה כהן וזה כהן. בסדר, הכל הולך למקום אחד, כנראה אותו שורש משפחה. אמרו לו, יש שם איזו אישה, ילדה, ולא עליכם, אחרי הלידה, קיבלה דיכאון לידה, ונטרפה דעתה עליה, ולא לא עושה כלום, כל היום שוכבת במיטה. אתה עושה טובה? שמענו שאתה נמצא בן בית אצל רב שאול דווק, בקש ממנו שיעשה איזה תרופה לאישה הזאת. אז אמר לו, קרא לו את המכתב, אמר הרב, תראה, אני לא אוהב להביא לכבודו, להפריע לו, אבל זה, היא משאר בשרו והיא סובלת. אמר לו, שמע, שמע, שתק, והוא ידע על המקום, מה הסיבה, מי, מו. אמר לו, תשמע, אתה לך לרב יהודה פתיה, היה פה, גר בשכונת הבוכרים בהתחלה, והוא יטפל בזה, הוא יוכל לרפות אותה. אני לא רוצה להתעסק בזה. טוב, הלך לרבי יהודה פתיה, סיפר לו, ויהודה פתיה לו לב רך מאוד, אמר לו, תביא לי איזה בגד שלה, מטפחת או חולצה. אמר לו, אין לי, הם נמצאים במצרים ואני פה. אמר לו, טוב, לך לשוק, תקנה מטפחת חדשה. קנה. אמר, תגיד שאתה מזכה את זה בשביל האישה הזאת, לקח אותה, קח את המטפחת, התחיל לקשור קשרים ולומר יהודים. אמר, ענה בכוח וכל מיני. קשר, אמר לי, 42 קשרים, את המטפחת עצמה. אמר לו, תיקח את זה, תדאג שישימו את זה אצלה, יביאו את זה אליה, שימו את זה על ראשה, ויתירו קשר קשר. ויאמרו, אמר לו איזה מזמורים לומר, מזמור לדוד עבור לשם בנהלים ועוד, ואחרי זה, וישימו את זה עליה, היא תתרפא. כך עשו, הלכו ושלח את זה ביד. איזה שליח, איזה נוסע בין כל מצרים, הביא להם את זה, אמר זה, הביא לי חכם יעקב דווק מארץ ישראל. טוב, הם פתחו את זה, זו אחרי שעתיים התרפא כאילו לא היה לה כלום. והודיעו לו לרבי יעקב, תודה רבה, אשריך, מה עשית, את גלגלה זכות על ידך. אז הוא ראה את זה, התפעל. אני הלכתי לרבי שאול דווק. אמרתי לו, הרב, תראה כך וכך היה. שאלתי אותו,
מה, הרב לא יכול לעשות את זה? למה הרב שלח אותי לרבי יהודה פתיה? אמר לו, תראה, זאת האישה, זאת בר מינן, מצרים שם מלאים שדים, בא שד מזיק, והוא התגרה בה, זה היה מזיק לה. אני מהנשמות שלא נמצאים על הגבול של משפחת השדים. אני לא יכול להתעסק איתם, לא רוצה להתעסק איתם. אבל הוא, רבי יהודה פתיה, יש לו כוח גדול, הוא, כמו שאומרים, ממשמר הגבול, הוא מפטרל על הגבול של החיצונים האלה, והוא יכול עליהם. לכן שלחתי אותך אליו. וכן היה. אז רואים שכל דבר שייך לכל אדם לפי הנשמה שלו, הכוח שיש לו, אבל בתנאי, מי יודע עכשיו כמה מאות בבות יתחילו לעשות כאלה. זה בתנאי שהוא צדיק, חסיד, יראה אלוקים, בעל סיגופים, תעניות, לומד תורה ובקי בתורה ועושה הכל לשם שמיים, לא בשביל כסף, לא כלום, לא לוקח שום אגורה משום אדם. אז זה אמר, לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך. עוד רבנו אברהם אזולאי כותב בחסד אברהם, ידוע מה שכתוב במדרש ובראשית רבה. בראשית רבה כתוב, אדם ממקום כפרתו נברא. כלומר, שהקדוש ברוך הוא בא וליצור את האדם הראשון, מה כתוב? ויצר אדם אלוהים את האדם, עפר מן האדמה. אנחנו האמת שלא מבינים. מספרים על חתם סופר שהיה ילד בכיתה, שאל את הרב, מה זה עפר מן האדמה? כי הם ביידיש אין להם תרגום גם לזה, גם לזה. אז הוא שאל אותו, הם אמרו, ארד מן ארד. שהוא ידע, זה האפר וזה האפר. לא היה בידו. הלך לאביו, אמר לו, שתגדל תבין. יש כנראה בחינה מדרגה שנקראת האדמה, ויש מדרגה שנקראת אפר. אז הוא לקח אפר מן האדמה, והקדוש ברוך הוא ברא. שואל המדרש, מה זה אפר מן האדמה? משיב, איפה המזבח באמצע הר הבית, שם מקום המזבח, משם לקח הקדוש ברוך הוא עפר ויצר את אדם הראשון. אדם ממקום כפרתו נברא. אומר רבי אברהם אזולאי, לפי זה תדע, שתפילה שאדם מתפלל והוא עומד מול הר הבית, הוא בפרט אם יראה את הר הבית, כמו נאמר, ילך לארמון הנציב שמה, איפה הטיילת או אפילו בכביש עצמו. אתה רואה את הר הבית פרוס לפניך בצד צפון כולו. תעמוד שם ותבקש רחמים עבור מה שאתה צריך, יתמלא בקשתך. או תלך להר הצופים, ליד מלון היאט, משם. תעלה משם ותסתכל, אתה רואה בכביש למעלה אדומים. תעמוד שמה ותראה את הר הבית, תאמר תהילים, תאמר בקשות. למה? כי אנחנו הנשמות שלנו נחצבו משם. ולכן היא נקראת אבן השתייה. מה זה אבן השתייה? שהגמרא אומרת שהושתת ממנה העולם. ראיתי פירוש נפלא, עוללות אפרים כותב, מה פירוש הושתת העולם? הוא אומר, אתה נקרא העולם. כך רבותינו אומרים, האדם נקרא עולם קטן. כל אחד מאיתנו, הנשמה שלו, מאיפה נחצבה? מהר הבית. לכן זה מקור מחצבתנו. האמת שהוא עדין, אתה לא צריך ללכת הר הבית. הרי אסור לנו להיכנס. היום אדם הולך למנהרות הכותל, תראה, שאתה הולך במנהרה, אז ככל שאתה מעמיק פנימה, הכותל הולך ונגמר, האבנים של הכותל, מה אתה רואה? סלע, נכון? ראית פעם? אתה רואה סלע. סלע הזה, זה הסלע שכל הר הבית בנוי עליו. נשק אותו, תתפלל, תבקש, תתחנן. מה אתה צריך? תבקש, השם עונה לך. ואתה יכול ללכת לכל האורך, עד סופו ולחזור, ושוב פעם לבקש ולהתפלל. כי זה משם נחצבה נשמתנו. אז כך כותב גם הרב עוללות אפרים, זה נקרא הושתת. אבן השתייה, וזו אותה אבן, רק היא הולכת עד המקום של
איפה היה ארון הברית? זה אבן השתייה שהיה באמצע. תפסיקו שם. למה אתה מדבר באמצע השיעור? למה? תעשה לו סימנים, הוא מבין שפת הסימנים. הבנת? אסור לדבר. כל הגה שמוציאים בבית הכנסת נברא מזה מזיק. תיזהר. משחיתים נבראים ברמינם. זה מסוכן מאוד. לכן הוא אומר, תדע, זה המעלה שלו. היה הרבי קורא יעקב, רבי יעקב זרן, עליו השלום. הוא לא עלינו, לא זכה לבנים. אבל היה גאון אדיר, היה רב של טבריה לפני 70 שנה. הוא כתב שו"ת ביקורי יעקב, גאון חריף מאוד, וכתב עוד הרבה, עשרות רבות של ספרים. היו באים אליו מכל העולם אפילו, מכל הארץ, רבנים, אשכנזים, ספרדים, באים תמיד בחגים אליו, כל השאלות והחקירות שיש להם היו מבררים אצלו. והכל, כל התורה מונחת בכיסו. לא היה שאלה שאין לו עליה תשובה. היה נותן להם תשובות, מפרק את כל הקושיות שיש. והיו אוהבים מאוד לבוא אליו. אפילו הרבנים הגדולים של אשכנז היו נוסעים אליו והם מבקרים אותו. הוא היה נוהג כל שנה בחול המועד, והיה לו איזה יומיים קבועים, שהיה בא לירושלים. תהיה לך לבוא מטבריה עד ירושלים, אז לא היה תנועה מסודרת וכו', אבל היה בא, מוסר נפשו, היה איזה מוסלמי אחד, גר על גבול הר הבית, מול הכותל, והיה לו שם גג, הוא היה יושב על הגג, ולא סתם, אלא הגג היה צמוד להר הבית. והיה יושב על הגג, היה שם מעקה, והוא כותב, הוא בעצמו מספר את המעשה הזה באחד מספריו. הוא אומר, ישבתי והייתי לומד תורה, ואיזה אור הייתי רואה, איזה שמחה, איזה חידושים התחדשו לי אז. וזה אומר, אבל יום אחד עמדתי והתחלתי להוריד דמעות, איפה בית המקדש, אנחנו בחגים, היינו באים לכאן, מקריבים קורבנות, ושומעים כהנים בעבודתם, לבינים בדוכנם, וישראל במעמדם, נעתה בעוונותינו, אין לנו מקדש. והייתי ככה. אז הוא אומר, מרוב שהוא היה לו השתוקקות וגעגועים לשם יתברך, אומר, בלי לשים לב, הוצאתי את הרגל, והרגל שלי עמדה באוויר של הר הבית. ואסור, אנחנו טמאי מתים. אסור לנו להיכנס, אפילו בדרך האוויר, לתוך האוויר של הר הבית. הוא אומר, ותכף ומיד החזרתי את רגלי, כך עשיתי על זה תיקון, שאני כך עשיתי. אבל, כותב מצד שני, היה לי שמחה גדולה שראיתי את מקור מחצבת הנשמות שלנו, שמשם הם באו. אז מכאן אדם ילמד, איזה דבר זה לזכות לירושלים, לראות את הר הבית, אפילו האוויר שלה מחכים. צלול, מנקה, מטהר את הנשמה, מזכך את האדם, מקדש אותו. אז זה כמה המעלה שלה הגדולה. לכן אמר לו, לך לך מארצך, זה ארץ של גויים. תבוא כאן לארץ של ישראל, שהיא קדושה. וכל הקדושה באה משם. ועוד, למה אמר לו ארצך? יש בגמרא, בסנהדרין, גמרא אומרת שאנשי בבל, יש להם גסות הרוח, ויש להם גם כעס. ידוע, הכעס בא מאדם שמחזיק מעצמו. אז הוא רואה שלא מקיימים את הדברים שלו, מתרגז, צועק. זאת אומרת, זה כעס לבבל נחית. רבי יוסף חיים יש לו אריכות בזה, בבן יהוידע. זאת אומרת, גם עין הרע היה שם שולט יותר מכל מקום אחר. כן, שם יש שדים, עד היום יש שם שדים על שתיים. היינו אח. כן, אז אומר, לכן הבבל היא משם בא אברהם אבינו. לכן אמר לו, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר אראך. וגם דקדקו במילה אראך, ראיית ארץ ישראל. לבד, אתה רואה את האוויר, וכל שכן האוויר של הר הבית, מי שרואה אותו,
מזדכך, מתעלה ומתברך, ועולה עוד ועוד ועוד. וכך אמר, ואברכה מברכך, כללך האור. אז שאלו המפרשים, למה בברכות אמר קודם אברכה, אחר כך מברכך. ואילו בכללות אמר, וכללך האור. קודם שהוא חס ושלום, אם הוא כלל, אני אקלל אותו. למה הפך? אז תרצו כמה תירוצים. אחד התירוצים, אברכה מברכך, זה שרוצה לברך אותך, הוא אפילו לא הוציא את הברכה מהפה, קודם שיברך, אני כבר מברך אותו. כדי שמהברכה הזאת הוא יברך אותך. אבל זה שמקלל, לא. עד שהוא יקלל, אז אני אקלל אותו. אבל יש פירוש אחר, עוד פירוש, ואברכה מברכך ומקללך. אני אברך את זה שמברך אותך, זה שמקלל. יקשו מה, הוא יברך את זה שמקלל? אז מה הרווחנו? גם זה שמברך, גם זה שמקלל, אותו דבר? אומר לו, אומר הגאון חידה, בוא, אני אקח אותך למסכת מועד קטן. מסכת מועד קטן, דף ת', שם יש עריכות. ישבו אצל רבי שמעון בר יוחאי ללמוד תורה, רבי יונתן בן עמסיי ויהודה בן גרים. יש שם ויכוח בתוספות, אם זה אותו יהודה בן גרים שהלשין על רבי שמעון או שזה אחר. שאומרים, תרי רבי יהודה בן גרים היו. כמו, יש גם שאלה, ראיתי בפוסקים האחרונים, יש בבית שערים, שם חפרו חפירות, מצאו כל מיני קברים עתיקים מזמן המשנה. ביניהם כתוב, זה קבר של רבי יהושע בן לוי. ויש אומרים לו, הוא לא שמע, הוא בציפורי. עד היום יש בציפורי שם עתיקות, ויש שם אחד, אפילו לא דתי, אבל הוא התעורר מאוד, מתקרב לאבינו שבשמיים, דיברתי איתו פעם. ומצאו שם מצבה. אז יש שתי גרסאות. עכשיו מקשים, מה רבי יהושע בן לוי? יהושע בן לוי חי לגן עדן, נכנס חי לגן עדן. מה מראה קבר של רבי יהושע בן לוי? התירוץ הוא פשוט. ממי שהתבונן בגמרא, היו שני אנשים בשם רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי שאנחנו מדברים עליו תמיד, הוא היה בסוף התנאים תחילת האמוראים. פעם קוראים לו תנא, פעם קוראים לו אמורה. אז זה היה רבי יהושע בן לוי. אבל זה רבי יהושע בן לוי, יש בכמה מקומות בתלמוד, שהוא היה תלמיד של רבי חנינה. ורבי חנינה היה אמורה. מי זה רבי חנינה בר חמה? הוא נכד של רבי חנינה בן דוסה. סבא שלו היה תנא, אבל הנכד היה אמורה. ורבי יהושע בן לוי, זה השני, היה תלמידו. אז מה שמראים לך הקבר של רבי יהושע בן לוי, לא קושיה. תראה רבי יהושע בן לוי, אחד היה זה. כך תרצו הרבה מהפוסקים שהיו שניים. כי אחרת יהיה לנו קושיה בתלמוד. רואים פעם, אלה התלמידים שלו, פעם תלמידים בדור אחר לגמרי. אז זה אותו זה. אז גם כאן יהודה בן גרים, היו שניים יהודה בן גרים. קיצור, היה מעשה שהם היה בסוף הזמן של הלימוד שלהם, למדו 15 שנה אצל רבי שמעון בר יוחאי. 5 שנים למדו את כל המקרא עם הפירושים. עוד 5 שנים למדו את כל המשניות עם כל הפירושים. עוד 5 שנים כל התלמוד. כמו שכתוב במשנה, בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 15 לתלמוד. כל לימוד צריך 5 שנים. אתה משה בן כמה אתה? הגעת ל5 או עוד לא? 98. טוב. אז בקיצור, הם סיימו ללמוד. סיימו ללמוד, לא היה אז לא תעודות ולא שום דבר. באו, ברך אותם הרב, רבי שמעון בר יוחאי, אמרו לו, אנחנו חוזרים לבבל ונוסעים לשמה. ברך אותם. אבל בלילה, לנו פה, ועוד פעם בבוקר קמו, הלכו אליו, אמרו לו, הרב, אנחנו נוסעים, שלום, תן לנו ברכה. אמר להם, אתמול ברכתי אתכם. אמרו לו, לא, אתה לימדת אותנו, שאדם, שם במועד קטן מובא את הסוגיה. שלמה המלך שבנה את המקדש, כתוב שם שהוא סיים אותו, עשה 7 ו-7,
שבעה ימים, משמונה בתשרי עד י' ד' בתשרי, שבעה ימים, הגיגה של חנוכת בית המקדש. אחר כך עשה עוד שבעה ימים של סוכות, שבעה ושבעה, 14. כתוב שם בפסוק, ביום השמיני ראה שלמה וברך את כל ישראל. שאלת הגמרא, מה הפסוק כופל עוד פעם? ברך אותם ביום השביעי. אלא מכאן לתלמיד של לן בעיר, שבבוקר צריך עוד פעם להיפרד מהרב. וכן גם ישראל שהיו מקריבים קורבן, נשארים בלילה פה. צריך ללום קורבן, ככה הגמרא אומר, בעי לינה. אז מי שהיה בא מחוץ לעיר, אומר זה אפילו מבית שמש, בא לירושלים להקריב קורבן, לא יועיל, צריך ללון בלילה פה, הר בבוקר ללכת. אבל צריך לקבל ברכה. אמר לו, תראה רבי שמעון כמה היה מדקדק. אמר לו, לא מכל אחד לוקחים ברכה. היום יש כל מיני בבות, כל מיני השם יצילנו. מה הם עושים? שוד ושבר. חורבן גדול לעם ישראל. וכותבים עליהם בעיתונים, והם נהיו גדולים, ענקים, ואין בהם מאומה. כמו עובדי עבודה זרה שהיו בבית שני, אותו דבר. בית ראשון, בית שני, כל הדורות היה לנו. זה אותם גלגולים, אותם נשמות. קיצור, אמר לו, קרא לרבי אלעזר בנו, היה צעיר, עדיין צעיר היה. אמר לו, אנשים הללו, אנשים שצורה הם, לך עליהם שיברכו אותך. כי לא כל אחד מקשיב ממנו ברכה, רק מאחד שיש בו תורה. עזר אליהם, ברכו אותו, חזר בוכה לאבא שלו, אבא, מה עשית לי? איזה כללות קיללו אותי? מה אמרו לי? מה? אמר לו, אמרו לי שתיבלבל פתורך, השולחן שלך יהיה הפוך כל הזמן, אף פעם לא יהיה מסודר. אחר כך לא יפסיק וואי וואי בבית שלך, כל היום וואי וואי וואי. טוב, אם היו במזרח התיכון אומרים וואי וואי, ובאירופה אומרים נו נו נו. טוב, ואחרי זה מה עוד? כללו אותו, אמרו לו שתזרע ולא תקצור. אחרי זה, מה עוד? אמרו לו, תוציא ולא תכניס. אחר כך, תכניס ולא תוציא. אחר כך, אומר, ולא נחו במנוחה, עד שאמרו לי, יחרב ביתו. יחרב ביתו, משם יצא. אחרי זה, גם זה לא הספיק להם, אמרו לו, ולא תראה שנה חדשה. מה תראה איזה כללות כללו אותי? אמר לו אבא שלו, בוא אני אסביר לך, הכל זה ברכות ולא כללות. אז דבר ראשון, אמרו לך שהשולחן שלך יהיה הפוך, יהיה לך מלא ילדים, 36 ילד, זה מפה וזה מפה, כמו קוצים, יהפכו לך את השולחן, זה לוקח את זה, זה רוצה לאכול בשר, זה רוצה לאכול עוף, זה רוצה לאכול ממולה, זה לא רוצה, זה רוצה, והופכים לך את השולחן ומכניסים את המרשוש בתוך המרק ואת הגלידה עם החמין ביחד, הכל ביחד, וואי, בלבל פתורך. אחר כך וואי וואי, אשתך כל הזמן תצעק, וואי, יוסף לא לקח איתו סוודר ורוח יש בחוץ, התקרר. וואי, לא לקח אוכל, היום הוא לא אכל. וואי, זה לא אכל, זה ככה. וואי, כל הזמן, וואי, וואי. אמר לו, ומה עוד? טוב, מה זה תזרע ולא תקצור? מה תביא ילדים? לא ימותו אף אחד מהם בחייך. זה ברכה הכי גדולה. אמר לו, ומה זה תוציא ולא תכניס? יאללה. קח אותם בעלם, החתן, ויבנה להם בית. אז לא יתגרשו ונמנו להחזרו אליך. מה זה אמר לי, תכניס ולא תוציא, תכניס כלה. הבנים היו אז גרים עם האבא. אז כלה תיכנס לתוך הבית ולא תצא לעולם עד סוף ימיה. אחר כך, מה זה אבא? זה שאמרו לי, יחרבט, או מה זה יחרבטק? אמר לו, הקבר שלו
יחרב, לא יהיה לו קבר, שיחיה לעד, לנצח. אמר לו, טוב, ומה זה לא יראה שנה חדשה? אמר לו, אישה נקראת שנה. אז שנה חדשה זה אישה חדשה. חס ושלום, אם תמות לו אשתו, או חלילה וחס, יגרש אותה, אז אומר, לא תראה שנה חדשה. שואל רבנו יוסף חיים, כן, שואל רבנו יוסף חיים, למה הם אמרו את זה בכללה? יגידו לו, יברכו אותו. ישר, אשכרה חבר. למה צריך ללכת ככה ולתת פירושים אחר כך? אז הוא אומר, השטן עומד בצד כשהוא מברך אותו. והוא שומע מה מברך ומטיל בו עין הרע ומקטרג. ששלא יקטרג השטן, הם אמרו את זה בלשון כללה. והשטן אבל, הוא חשב שבאמת הם מקללים. והוא אמר אמן, ענה מלאך רע, ענה אמן בעל כוחו. אז אומר עכשיו מובן, ואברכה מברכך ומקללך, אני אברך את זה שמברך אותך, וגם זה שמברך אותך בצורת כללה. האור זה את האויבים שלך, את נסראללה ואת רדואן ואת כל הג'מעה שלהם שם, שילכו לאן שילכו, כי בנפילי. מה אתה היית מוכן? אשריך שמי. הנה ברכו אותך, מי יודע מי ברך אותך ואתה לא שמת לב. אחר כך אמר אברהם דיבר אליו אדוני והלך איתו לו. מה זה והלך אברהם כאשר דיבר אליו השם? ודאי, לא הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך. אז אברהם אבינו הלך, שמע בקול השם והלך. למה צריך להוסיף כאשר דיבר אליו השם? לכאורה זה דברים מיותרים. אלא אפילו שהקדוש ברוך הוא אמר לו לך לך, מה זה לך לך? רש"י הסביר להנאתך ולטובתך. זאת אומרת, יהיה לך טוב. אפילו שזה טוב, הוא לא עשה בשביל שיהיה טוב. הוא לא עשה בשביל שהוא ייהנה. אמר, גם אם אני לא ייהנה, גם אם הוא יסבול, אם השם אמר, אני עושה. ומפה ילמד האדם שאת המצוות שהוא מקש מצוות שבהם שבת, הוא קנה איזה דגים משובחים לשבת, איזה בשר, איזה משקעות, איזה יופי. אז הוא בא ומחכה מתי אבוא שבת בשביל לאכול את הבשר ואת הדגים. לא, אני לא בשביל זה. אני מחכה מתי אבוא שבת שאני אשמח עם הקדוש ברוך הוא, שאני אשב בפני הבית ליד השולחן ונשיר שירי שבת, נשבח אותו, נעשה קידוש ונקיים את מצוותיו, ולא אכפת לי מה שאני אוכל. הכל זה לכבודו יתברך, לעשות נחתוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. ויארו את זה פשוט. היה עם טרק שכבשו את ארץ ישראל, יהושע בן נון, הגיעו, כך כתוב בפסוק, בפרק הראשון בפרשת שופטים, בספר שופטים, שם כתוב שהגיעו לעיר ששמה קריית ספר. זה לא זה קריית ספר. קריית ספר הייתה ליד חברון. אז מה שניסו לכבוש אותה לא הצליחו. מה עשה בסוף? כלב בן יפונה אמר, אני יש לי בת, היה לו בת לכלב בן יפונה, יפפייה, חכמה, נבונה, מוצלחת, מבורכת, אין נערה בישראל כמוה. ומה קראו לה? אכסה. למה אכסה? מה אומרת? מי שהיה רואה אותה היה כועס על אשתו. לכי, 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 תלמדי מאכסה, תראי את אכסה, איך נראית, איזה אישה, איזה חכמה, איזה דיבורים. אז זה הוא אמר, וכולם היו רוצים אותה, לא יודעים מי יזכה בה. אמר כלב בן יפונה, אשר יכבוש את קריית ספר ולחדה, ונתתי לו את אכסה ביתי לו לאישה. הוא הבטיח, מי שיכבוש את קריית ספר, אז אכסה ביתי לו לאישה. הגמרא אומרת, מה הולך פה? הוא מוכר את הבת שלו למי שגיבור, יודע לכבוש, אלוף בצהל, מה העניין? מה אומרת? לא, זה לא כבישה ולא מלחמה ולא כלום.
קריאת ספר היו 3,000 הלכות שלמדו ושכחו מיהושע בן נון ונשכחו. למה 3,000? איך יצא? אז כך כותבים הפוסקים. פוסקים כותבים על מה שאמר, אנחנו אומרים כל בוקר. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, כל השונה הלכות בכל יום, הופתח לו שהוא בן העולם הבא. הלכות משמע 2. חייב ללמוד לפחות 2 הלכות כל יום. ואז הופתח לו שהוא בן העולם הבא. אבל הם שם, למה 2? הם שם היו לומדים מיהושע בן נון כל יום 100 הלכות חדשות. תן לך הלכות חדשות, עכשיו אם תשמע, הלוואי אני אזכור 2, יגידו לי ואני אזכור אותם. היו לומדים כל יום 100 הלכות מיהושע בן נון, מה שהוא שמע ממשה, היה מלמד אותם. עכשיו הם בחו את משה 30 יום, כך כתוב הפסוק. בחו 30 יום, אותם 30 יום לא למדו, אז שכחו כל יום 100, במשך 30 יום, 3,000 הלכות. אז אם כן, כמה שהם שכחו אותם, באו אצל יהושע בן נון, מה ההלכה הזאת? גם הוא שכח. הגמרא אומרת שעמדו על יהושע להורגו. אמרו לו, אם אתה לא מגלה לנו חזרה ומשחזר לנו את ההלכות, אנחנו נהרוג אותך. ככה היו קנאים. מה יעשה? אמר לכלב בן יפונה, הסחבו, חבר שלו. בא כלב אמר, מי שיחדש את ההלכות האלה ויגלה אותם, אז יזכה, ייקח את ביתי עכשיו. ומי זכה? עתניאל בן קנז, כתוב בפסוק, אחי כלב הקטון ממנו. זה אח של כלב בן יפונה. רק הוא היה, אומרים, מאותה אמא, אבל איש אחר. זה כלב בן יפונה. הוא עתניאל בן קנז. אז הוא לקח, הוא גילה את זה עם הפלפולים שלו וחזר ולימד את ישראל בחזרה 3,000 הלכות, הכל בעל פה. לא היו כותבים, תורה שבעל פה. זה עד זמן רבנו הקדוש, עברו כבר למעלה מקרוב ל-2,000 שנה עד שכתבו את המשניות. טוב, אז שואלים המפרשים, רגע, אנחנו רוצים להבין, מה, הרי כל תלמיד שיבוא, הוא הכריז, מי שידע את ההלכות האלה ויגלה אותם, ייקח איזו אישה יפה, חכמה, אז זה לא לשם שמיים. אז יש פה בעיה, איך יכול להיות? ואיך הוא מבטיח דבר כזה, מראש? אז התירוץ הוא פשוט, רבנו יוסף חיים מפרש ובן ידע, תירוץ מדהים מאוד. אומר כלב בן יפונה ידע שמי שילמד לא לשם שמיים בשביל עצה הוא לא יזכה לדעת אותם. אבל צריך לשם שמיים, אבל כולם היו לומדים, תלמידים של יהושע בן נון, כולם למדו לשם שמיים, אבל עובדה הם לא יכולים לגלות. מה אני אעשה? הוא אמר, אני אעשה דבר יותר טריק. אני אגיד להם, מי שיגלה יקבל את עצה, ואז הוא יודע שהוא יקבל את עכסה, אבל הוא ילמד לא בשביל עכסה, הוא ילמד נטו לכבוד הקדוש ברוך הוא. אפילו שיש לו יצרה גדול שאומר לו, תלמד טוב ותקבל את עכסה לקלה. אז הוא יעשה, יודע שיש לו את עכסה, ויעשה הפוך על הפוך לשם שמיים. ואז יהיה לשם שמיים מיוחד במינו, עם מאמץ גדול, ואז הוא זכה. אומר, זה גם כאן, אותו עניין, זה הולך, וילך אברהם, כאשר דיבר אליו השם, לעשות הכל לשם שמיים, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו שאתה גדלך, ברכה, ויהיה ברכה, אלא נטו עשה את זה לכבוד הקדוש ברוך הוא. אחרי זה, מה היה? התורה ממשיכה ומתארת מה היה, ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה לגור שם, אז היה כל זה. אומר, ויהי רעב בארץ, ואחרי זה, לפני הרעב, היה ריב, סליחה, היה ריב, ויהי ריב, בין רועי אברהם לבין רועי לוט. היו רבים ביניהם. מה רבו? מה קרה? אז בא רבי אברהם בן עזרא, אומר, אתה יודע,
תמיד אם יש לאדם רכוש, יש מריבות. כשאין רכוש, לא צריך להיות מריבות. אבל כאן היה רכוש, התחיל להיות מריבה. הוא אומר, אני ראיתי, הוא היה חקרן גדול, רבי אברהם בן עזרא. היו פעם, לא עליכם, חמישה עברים הולכים יחד. בא אחד ליצן, מה עשה? לקח איזה חתיכת פח, בגודל של מטבע, דינר זהב, עבה כזה, ונתן לאחד מהעברים. אמר לו, קח את זה, תחלק את זה לחמשת החברים. זה לקח, ראה שזה, הוא משש, היה בקי, ראה שזה מזויף, זרק אותו. אמרו לו החברים, איפה החלק שלנו? והתחילו לריב. ואז פרצה ביניהם מריבה, היו מסרים, אמר שיריבו, הם ביניהם, שטן ביניהם, שלום על ישראל. אומר לכן, והיא ריב. כשיש כסף, יש ריב. לכן תיזהר, אל תתעסק עם ממון, כמה שפחות. אחר כך ברך אותו הקדוש ברוך הוא, ויזרעך כעפר הארץ. מה העניין שברך אותו שיהיה עפר דווקא? רבנו יצחק אברבנאל עליו השלום, יש לו פירוש על כל התנ"ך, הוא כתב משהו אפלה ופלא. היה בהתחלה רק על התורה, אחר כך לפני איזה 60 שנה התגלה גם הנביאים וכתובים. הפירושים שלו מדהימים, איזה פשט. הוא כותב ככה, מה העניין כעפר הארץ? ידוע בגמרא מובא, אין הונאה לקרקעות. מה פירוש? לכל דבר בעולם שקונים ומוכרים, יש לו מחיר. יש מחירון. אז אני יודע למשל, אני רוצה לקנות איזה חפץ מסוים, או איזה כלי מסוים, יש לו מחיר. לפעמים זה קצת יותר, לפעמים קצת פחות, אז אתה תלך, תראה איפה מוכרים בזול, תקנה מהזול. בסדר? ואין, אבל קרקע, אין עונה לקרקעות. למה? כי קרקעות, יש אדם, למשל, אני יש לי שדה, שטח אדמה פה, ואני יש אדמה שנייה של השכן, אני מוכן לשלם לו אפילו כפול, ובלבד שאני אחבר את שתי הקרקעות יחד. בוא נגיד דירה, יש לך דירה ויש לך כסף, זכית בהרבה כסף, ואתה רוצה כעת לקחת את הדירה של השכן, זה נקרא בר מצרה, מצר. למה? אני רוצה לחבר את שתי הדירות, לעשות דירה יותר גדולה. אז כל מחיר שהוא יתבע ממך, אין בזה דין הונאה. אין הונאה לקרקעות. זה הכלל, כלל הלכתי ידוע. עכשיו אומר, אמר לישראל, תדע, אין הונאה בקרקעות, והיה זרעך כעפר הארץ. כל יהודי ויהודי שאתה רואה, אומר אברבנאל, זה כמו עפר. הוא עפר, הוא נקרא עפר. מה זה עפר? אומר כמו קרקע. אתה לא יכול אף פעם לדעת מה המחיר של האדמה. נגיד מישהו קונה כעת אדמה, ופתאום הוא מתעשר, האדמה הזו, המחיר שלה עולה מרקיע שחקים, הוא מרוויח עליה המון. למה? כי היא נמצאת בדיוק, יצאה במקום, אזור שהוא מבוקש מאוד, פעם אף אחד לא רצה את זה, עכשיו כולם רוצים את המקום הזה. אז זה שווה. אומר, גם כאן תדע, אם ראית יהודי, אפילו יהודי פשוט, או עני, או מסכן עם הארץ, אבל יש בו קצת פה לחלוחית של תורה וזה. אל תזלזל באף אחד, אתה לא יודע מה הערך של כל יהודי ויהודי, לכן ברך אותו, והיה זרעך כעפר הארץ. כמו שבעפר אני לא יכול אף פעם לתת הערכה כמה זה עולה, היום זה זול, מחר זה יקר מאוד, או היום זה יקר, מחר זה יכול לרדת המחיר. באים דיירים אחרים, הכל תלוי מהסביבה שם, או מה השירותים שמקבלים, לפעמים בדיוק סללו איזה כביש ראשי שם, ויש שם התנועה, והרבה אנשים מבקשים לבוא לשם, או-הו, זה הפך להיות מקום יקר מאוד, זה אותו, על אותו זה. אחר כך היה מלחמה, אמרפל מלך שנער, ואריוך מלך אלעשר, תדעל מלך גויים, ומלך
הארץ, מלך אדמה, היא צוער. טוב, מה היה? היה שם מלחמה. אחרי המלחמה, אברהם אבינו שמע שנשבע לוט, אז הוא ירק את חניכיו. מתי זה היה? ליל פסח. ויחלק עליהם לילה. ליל פסח היה. למה הלך אברהם אבינו? הרי לוט, הוא גירש אותו. רב איתו ואמר לו, יפרד נע מעליי. אלא לוט היה דומה לאברהם אבינו. והיה חילול השם גדול, שכל הגויים רואים את לוט, חושבים זה אברהם. אז אמר אברהם אבינו, יהיה חילול השם, אני הולך, מציל את לוט, גם, חבל, הוא ילך, יהיה עובד עבודה זרה אחר כך. ככה אני אציל אותו. הלך, יציל אותו. כשחזר מהקרב, מה כתוב? מלכי צדק מלך שלם, איפה זה? זה היה שם בנוח, מלך של ירושלים, שלם, זה ירושלים. הוציא לחם ויין, ואז הוא כהן לאל עליון. הוא אומר, ברוך אברהם לאל עליון, אשר מגן צורך בידיך, ברוך אל עליון. מה? הגמרא אומרת שפה הוא נענש. למה הוא יקדים קודם ברכה לאברהם, אחר כך אמר ברכה לקדוש ברוך הוא. אז באמת למה הוא עשה ככה? למה קודם לא ברך, אלא קודם עשה כך? ספרים בדרך הלצה כדי ליישב מה עלה בדעתו של שם, הוא היה אדם גדול, לברך קודם את אברהם אבינו. אז אמר כך, היה חפץ חיים עליו השלום, עליו מעשה, היה ידוע בטור אחד שהיה שם לב על כל פרט וכל עניין. יום אחד בא אליו איזה עשיר אחד, אמר לו, הרב, אולי הרב יבוא פעם בליל שבת אליי הביתה. כי החפץ חיים היה גר באיזה בית ישן, נושן, כמו מערה, כוך. תבוא אליי לבית בליל שבת, נעשה יחד שבת, כולם ייהנו. אמר לה, מה יש, מה מיוחד אצלך? אמר לו, אתה יודע, 30 עניים יושבים אצלי לאכול כל ליל שבת, קבוע. ואתה תבוא, תגיד דברי תורה וחידושים פרשת שבוע, והרבה מוסר ישמעו ממך, אז יתחזקו וילמדו שם, ויהיה הרבה קידוש השם. אז שכנע אותו, אמר לו, בסדר, אני אבוא השבת. בא בליל שבת, פלל איתו, חזרו, הגיעו הביתה. הגיעו הביתה, והנה ניגש השאר החפץ חיים אל המשרתת. הייתה אחת אישה אלמנה, יהודיה צדקת, שתי ילדים קטנים בבית, והיא הייתה יודעת לבשל בישולים משובחים. אמר לה, תגידי, את בישלת הכל, הכל בסדר, ואת לא צריכה עוד עזרה, הכל מוכן. אמרה לו, כן, אני ממתינה, עד שיהיה סעודה, אני צריכה לחלק את האוכל, ואחרי זה אני הולכת לבית. אמר, בסדר. ניגש החפץ חיים ישר לשולחן, וזה בא לבית, חיכה והזמין את כולם, אמר להם, תחכו, תראו איזה שלום עליכם יגיד, אשת חיל, ואחרי זה כל מיני זוהר ולשם ייחוד, ועוד ועוד ועוד. פתאום החפץ חיים ישר לוקח את הכוס, וצועק, יום השישי וכלו השמיים והארץ וכל צבעם. וזה, ברוך אתה השם מכנס השבת, שתה וחילק את היין לכולם, ואמר, קדימה, נטילת ידיים. טוב, הם פחדו לדבר, מה, הרב פה, הוא קובע, מה אנחנו יכולים להגיד לו? נטלו ידיים, מהר עשה המוציא, אמר, מה, סלטים, אחר כך סלטים. בבוקר, באמצע הלילה סלטים. תביא, לכו תביאו את האוכל. הלכו, הביאו את כל האוכל, וזו חלקה את האוכל, הכל היה בסדר, וישבו, אכלו, גמרו לאכול, עשו הצלחות. קם החפץ חיים, הלך אצל האלמנה, אמר לנו, הכל בסדר. אמרה לו, השם יברך אותך, מה עשית לי היום? אתה הצלת אותי. אני כל שבת פה נשארת שעתיים עד שמגיעים לאוכל. כמה דרשות וחידושים ופירושים ומנגינות ושירים עד שמגיעים לאוכל. היום הצלת אותי, הילדים שלי בחיים לא שמעו ממני קידוש. אני מגיע הביתה כל ליל שבת, הם כבר ישנים. ואני צריכה להעיר אותם, ובקושי הגדולים מסכימים לקום, ואני עושה להם קידוש.
תודה רבה לך הרב, תאריך ימיך בטוב, אין כמוך. ואז גמרו, אחרי שהיא הלכה, עמד ואמר שלום עוקב מלכי השרת, מלכי העליון, אשת חיל מאמצע, ואמר את כל הסדר. אמר לו בעל הבית, סליחה הרב, אני שואל שאלה, ככה נהוג לעשות? זאת אומרת, קודם אוכלים ושותים, ואחר כך אומרים שלום עליכם. אמר לו, תשמע, אתה אצלך יש משרתת אלמנה, והיא אמא לילדים קטנים, אתה לא חושב עליה, אתה חושב על עצמך, אתה רוצה את הכיף שלך, הכל לעשות כהוגן. מלאכים לא אוכלים ולא מתעייפים ולא עובדים, וגם אם הם עובדים הם לא עייפים אף פעם, והם רוחניים, אז הם יכולים לחכות שאני אגיד להם שלום עליכם אחר כך. אבל זו האישה הזקנה, זאת האלמנה המסכנה, כמה מטופלת בילדים, כמה עבדה קשה היום עד שהכינה את האוכל, ואתה בא, אתה עושה לה זה שלום עליכם וכל מיני, וכן הוא התעורר, וכן על זה הדרך, תעזוב אותך. אמר לו, תדע, לכן גם כאן, שם בן נוח ראה שאברהם אבינו חזר מהקרב ולא אכל ולא שתה, הביא לו, כך הוא מתרץ, חפץ חיים, הוא אומר, הביא לו לחם ויין, דבר ראשון שיוכל, אחרי שיוכל, יברך את הקדוש ברוך הוא, ואז ברוך אל עליון, אשר מגן צריך בידיך, כן, יהיה בקרוב, יהיה רצון. ביאור נפלא מאוד מרבן רחי, אבל לפני זה יש סיפור, כי הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפורים. רבנו בחי היה מעשה יום אחד שהוא היה יושב ליד המלך של ספרד, הוא היה בספרד, היה יושב שם, הוא מקורדובה, והיה איתו יושב להבדיל אלף אלפי הבדלות הארכיבישוף של ספרד. התחילו לדבר על ענייני גזע, דת וגזע, גזע, מין, דת, זה כל היום הפוליטיקאים, זה מה שיש להם להגיד. והתחיל הכומר הזה, התחיל להגיד שליהודים יש אופי מיוחד. כל מה שאתה רואה את היהודים שהם צמים בכיפור, שומרים שבת, ויש להם כל מיני הלכות, כל מיני כללים, זה בגלל האופי שלהם. אמר לו רבנו, זה התווכחו, אמר לא נכון, זה בשביל שיש להם איזה אינטרסים, יש להם כך. אז רבנו בחי אמר שזה העניין של האופי. יהודי, הוא לעולם יישאר יהודי ויש לו אופי משלו, אבל גוי לא. אמר לו, הכומר לא נכון, אנחנו, איך הם אומרים כל אלה השמאלנים עד היום? אתה בן אדם והוא בן אדם, וכן על זה הדרך. אומר, גם הגוי, גם זה, גם זה, תעשה אותו, אותו דבר. בשביל זה עושים גיורים פיקטיביים וכדומה. מה עשה? המלך אמר, אני אבדוק אם רבנו בחי צודק או לא. הלך באותו יום, ביקש מהפקידים שלו שיודיעו לו איפה נולד ילד יהודי. נודע לו, בעיר שלו נולד ילד יהודי, הלך מיד עם המשטרה שלו, לקחו את הילד וגידל אותו אצלו. אמרה, אמא, מה וזה? אמר, מה אכפת לך? יש לה כבר 15 ילדים. זה הבן ה-16, יהיה אצלי. אל תפחדי, אני אחזיר לך אותו. יגדל, אני אחזיר. התחילה לצעוק וזה, אמר, זהו. הלך לקצה המדינה בצד השני, בצד הצפון, נולד שם ילד גוי, גם כן באותו יום, באותה שעה, באותו מזל. חטף אותו, גדל את שניהם יחד אצלו בבית. גדלו הילדים האלה, הגיעו לגיל 18. הגיעו לגיל 18, רק המלך יודע מי זה היהודי, מי זה הגוי. והם היו דומים, ואותה תלבושת, ואותה קומה, ואותו אוכל היו אוכלים, הכל רגיל כמו שצריך. כמובן, נתן להם לאכול רק דברים כשרים, כדי לא להכשיל את היהודי במאכלות אסורות, לא היה לו אינטרס בזה. קיצור, הגיעו לגיל 18, יום אחד הביא אותם, קרא אותם, הביא אותם לשולחן. לקח כערה שיש בה ענבים. חלק מהענבים היה אשכולות, וחלק היה ענבים ככה יפהפיים, אבל מפורדים.
ושם לפני שני הבחורים האלה, קרא לרבנו בהי וקרא לכומר להבדיל, זה מכאן וזה מכאן. אמר להם, לילדים, לבחורים, תיקחו, מה אתה רוצה? תיקח אתה מה אתה בוחר ויקח אתה מה אתה בוחר. היהודי לקח את האשכול. הגוי לקח את כל הענבים המפורדים, הם הרבה, בשבילו זה רווח. לקח אותם והתחיל לאכול. אז אמר לו, אמר המלך לכומר, אתה רואה, זה יהודי. איך אני יודע שזה יהודי? למה הוא לקח אשכול? אשכול הוא מחובר, יש לו אותו גזע, אותו שורש, אותו זה. אבל הם היו ענבים מקובצים מכל מיני סוגים. חלק ענבים של חברון, חלק ענבים של הגולן, חלק ענבים מקליפורניה, חלק לא עליכם מלוב, שלא תדע. כל מיני מקומות. זה גוי, גוי לא אכפת לו. אבל יהודי יש לו שורש. אמר לו, זהו כוי יזרעיך, אומר רבנו בהי. כוי יזרעיך, היהודי יש לו שורשים אמיתיים. וכל עם ישראל מאירים יחד, לכן אם חס ושלום, יש איזה יהודי בקצה העולם בצער, אנחנו כולנו זה שייך לנו, מרגישים שייכות יחד איתו. אבל אצל הגויים, מה אכפת לו? כמו חתול. אתה ראית פעם חתול דרס אותה אותו וברח, והאח שלו או בעלה, אני יודע מה, המשיך לחיות רגיל. לא בכה, לא ילל, לא כלום, המשיך אותו דבר. וכן זה הדרך. אז הם מפורדים, אבל אנחנו עם אחד, יש לנו שורש אחד. אחר כך אמר לו, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. מה זה גרים? למה אמר גרים? לשון גרים. אז אברבנאל אומר שאנחנו לצערנו מפורדים, כמו שאמר המן, עם מפוזר ומפורד בין העמים, כל מדינות מלכותיך. וזה הרב חידה כותב בספרו שמחת הרגל על הגדה של פסח. מה זה שכתוב שבכל הלילות אנו אוכלים ושותים בין יושבים ובין מסובים, והלילה הזה כולנו מסובים? הוא מפרש פירוש בכלל שלא יעלה על הדעת. הוא אומר מסובים זה סובין, לחם סובין. לחם סובין ידוע, אתה לא יכול לעשות לחם סובין, כי סובין, אם תעשה בצק, הם לא מתחברים. זה קליפות. מה זה סובין? זה הקליפות של החיטה. אתה צריך לשים דבק. מה זה הדבק? אתה שם את הקמח, ואז הקמח מדבק אותו יחד. אומר, זה הצרה שלנו, שאנחנו מסובים. למה הגלות הזו ככה ארוכה? תראה, גלות בבל 70 שנה, גלות יוון 130, 180, בסוף נגלו. המן 70 שנה, סך הכל קורש, היה מלך עלינו. זאת אומרת, הפרסים היו השלטון, היינו תחת שלטונם. אבל למה הגלות הזו ארוכה? ולא רואים את הקצה, כי אנחנו מסובים כמו הסובין שהם לא נדבקים אחד בשני. אומר, נהיה יחד, לכן אומרים בתפילה, ראינה בעוניינו, בריבה ריבנו, על ידי שיראה בעוניינו, איך שאנחנו מתפללים אחד על השני, מבקשים רחמים, כל אדם אחד על חברו, ולא כל אחד לבדו לעצמו, אומר העיקר, אני טוב לי, שלום עלייך נפשי, אלא דואג כל אחד על אחרים, על ידי זה מהר לגאולנו, גאולה שלמה. מחר בלילה פטירת רחל אמנו. איך אנחנו יודעים שהיא נפטרה בתאריך הזה? כי בילקוט שמעוני כתב את הלידה של כל אחד מהשבטים. ובנימין נולד בי"א במר חשבן. וידוע שבאותה שעה שהיא ילדה את בנימין, כתוב בצאת נפשה כי מתה. רחל אמנו, תראו כמה מעלתה גדולה, אומר הזוהר הקדוש, היא השכינה בעצמה. איך היא השכינה? אומר, תראה, למה רחל, איך שבא יעקב אבינו לארץ ישראל, מיד היא נפטרה.
אומר רבי שמעון, תדע, שלושת האבות, אברהם, יצחק, יעקב, אברהם זה אותיות של הוויה, יצחק אות וו של הוויה, של הוויה, יעקב הוא אות וו, נשארה אות ה, אות הזרחל, לכן יעקב אבינו נסע והלך ארצה בני קדם לשם לחרן ולקח את רחל אמנו כאישה וו כה, לכן אנחנו אומרים לשם ייחוד אותיות באות ה, באות וו ואות ה, אותיות באות ה זה אברהם ויצחק, אות וו ואות ה זה יעקב ורחל, שרחל תחזור למקומה כמו שאמר לה בשבילך רחל אני עתיד להחזיר ישראל למקומם, אז בעזרת השם הכל יושב על מקומו בשלום. כך כותב הזוהר בפרשת וישלח, משיח צדקנו כשיבוא, הוא יעבור מקבר רחל בדרך אפרתה, תצא רחל ותראה אותו ותנשק אותו על ראשו ותאמר לו לך לאבות ותבשר אותם, היא רוצה קודם שהאבות יהיו, ואז הוא הולך לאבות, קמים האבות ממקומם ואליהו הנביא צועק, אבות העולם די לכם שינה, אברהם די לך תנומה, יצחק, יעקב, ואז הם קמים ובאים איתו ביחד ולוקחים את רחל אמנו יחד כולם ישר לאן? בית המקדש, ואז יראו עינינו וישמח ליבנו בקרוב, חוננו יא חוננו בזכות רחל אמנו, חוננו יא חוננו בזכות רחל אמנו. נו סיני סיני לא נקרא, די Okay. נר לרחל אמנו, ברוך הבא הרב, חיים טובים. נר לרחל אמנו מפותח, כמה? 150. 500, כי יקרא כאן ציפור, 500. בואי נעמי, מי יודע למה רחל נקראת אמא שלנו? היא לא אמא רק של יוסף בנימין. איך היא נקראת אמנו? הרי לכל אחד יש תואר, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו, אהרון הכהן, דוד מלך ישראל, רחל אמנו, איך היא אמא שלנו? איך? את מי, מי היו הילדים שלה? יוסף ובנימין. ואנחנו נקראים על שם יוסף, שנאמר בני יעקב ויוסף סלע. ומה הסוד? יוסף נמכר על ידי האחים שלו. ואם חס ושלום היה נופל, או חלילה וחס מי יודע מה היה קורה לו, אז אנחנו לא היינו בעולם. אז בזכות יוסף אנחנו קיימים, לכן נקרא שאנחנו כולנו נקראנו על שם יוסף, ממילא רחל היא אמא שלנו, ולכן הפסוק אומר רחל מבכה על בניה. אבל יפה אמרת אתה גם חידוש, תחזור עוד פעם מה אמרת שישמעו. כיוון שהיא ויתרה ללאה, אז זה שלה, היה התור שלה אצל יעקב אבינו, אבל היא ויתרה. כן. נו, אז כמה הגענו? 500 פעם ראשונה. עשה 70 תיקונים יקרים מפנינים, במתיקן העליונים אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי. חמש מאות פעם שנייה, כמה?
550 גמטריה תקן. קניתי איש את השם. 550 פעם ראשונה. 600. רחל מבכה על בניה, מתפללת על עם ישראל כל הזמן, כל לילה. מה אומר הזוהר? הלו, הזוהר אומר שהוא מחפש סוכריה, תן לו, מסכן. אומר הזוהר, הפסוק בשיר השירים, באיזה פרק זה על משכבי בלילות? איזה פרק? פרק ג' מה הוא אומר שם על משכבי בלילות? אומר רבי שמעון בר יוחאי שכל לילה רחל אמנו הולכת בחצות לבית, ושם על אבן השתייה היא בוכה ואומרת, ביקשתי את שאהבה נפשי, איפה הקדוש ברוך הוא עזב אותנו? והיא צועקת ובוכה. אומר רבי שמעון, 3 שעות, רבע לילה, מחצות עד 3/4. אחרי זה, ברבע האחרון, יורד הקדוש ברוך הוא מלמעלה ויושב ומנחם אותה ומבטיח לה, אני אגאל את ישראל, ולוקח אותה איתו ועולים לרקיע, ושם מתפללים עלינו. אז תראו מי זאת רחל אמנו, מה לא מגיע לה, הכל אנחנו שלה. אז שתתפלל ותצעק, קול ברמה נשמע, רחל מבכה על בניה. כמה אמרנו? 650. 10 פעמים שם עדנות. 650 פעם ראשונה. הוננו יא הוננו בזכות רחל אמנו. הוננו יא הוננו בזכות רחל אמנו. 650 פעם שנייה וחצי. פעם שנייה פסיק 7. 650 זכה מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרן דוד ושלמה, הוא יברך וישמור את מה שמו. מי זה היה? מי זה אמר 650? סתם אף אחד לא אמר, אמרו 600. אברהם בן זוהר. איך? אברהם בן זוהר. תגיד שזה אברהם. הוא יברך את אברהם בן זוהר שזכה בהדלקת נר לכבוד רחל אמנו עליה השלום. זכותה תגן עלינו ועל כל ישראל. ויאמר השם די לצרותינו וישלח לנו משיח צדקנו בעגלה ובזמן קריב בנחת ולא בצער, ויפיל אויבינו ושונאינו תחת רגלינו, ויעשה בהם שפטים לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם מחבלי ברזל. הרי מדליק נר זה לכבוד אמנו, רחל אמנו עליה השלום, זכותה תעמוד לנו ועל כל ישראל, ויאמר השם די לצרותינו, ויחיש לגאולנו, גאולת עולמים, במהרה בימינו אמן סלם.